והיום, בייסינט. אז בייסינט של wavealchemy זה בעצם מנוע בס מאוד מעניין. יש לנו כאן בעצם ארבע מנועים שהם כולם מצטרפים ביחד ליצירת הסאונד שלנו. ועל פני השטח זה נראה כמו כלי מאוד פשוט, אבל בפנים יש לנו הרבה מאוד אפשרויות. יש לנו את אזור הדיזיין, אזור המושן. אבל באמת לפני שנתחיל, אם אתם אוהבים את הסרטונים, אם אתם נהנים מהדרכות, תעשו סאבסקרייב לערוץ, וכמובן אם יש לכם שאלות או הערות, תשאירו תגובות מתחת לסרטון. צרו איתי קשר גם בפייסבוק, בקבוצות שלי. אז זהו, בואו נתחיל. אז בייסינט בעצם מורכב מארבע מנועים. יש לנו פה את המנועים השונים נמצאים מסביב לאזור המרכזי. מנוע 1, 2, 3 ו-4, וכל אחד מהם אפשר להפעיל או לחבוט אותו ולקבוע את הווליום שלו. יש לנו גם אזור של מקרואים שאפשר בעצם בעזרתם לשלוט בכל מיני פרמטרים או לעשות להם איזה שהם אוטומציות בהמשך, ויש לנו גם את האזור שנקרא XY mode, שבו בעצם אנחנו נקבע כמה ההשפעה של ה-XY המרכזי הזה תהיה על אותו פרמטר, על אותו מקרו. אז נגיע לזה בהמשך, ואני מראה לכם פה בגדול איך לעבוד עם הכלי הזה. אני לא נכנס לכל דבר ודבר. אם אנחנו נרצה, אם באמת יהיה ביקוש, אז אפשר לעשות מה שנקרא קורס יותר מסודר. אז בואו רק נכיר את הכלי, נראה מה אפשר, ופשוט תשחקו איתו. יפה, אז האזור המרכזי, כמו שאמרתי, אפשר בעצם להזיז אותו, ואנחנו רואים את הנקודות הקטנטנות פה ליד המקרואים, זזות בהתאמה. זה נקבע על ידי ה-XY mode שלי. אני יכול לעשות פה עוד משהו כזה, ואנחנו נראה שגם המקרו השני, מקרו הספייס שלי, יושפע. עכשיו, ברגע שנכנסים קצת יותר פנימה, באזור הדיזיין אנחנו בעצם מקבלים את ארבעת המנועים שלנו ואת כל האפשרויות באמת שימושיות של כל סינתסייזר. אבל יש פה הרבה יותר מסתם אוסילטורים או דגימות, יש לנו פה המון אפשרויות מאוד מעניינות. אז בואו ונראה מה יש לנו כאן. ארבעת המנועים האלה הם זהים, אז אני אתחיל במנוע מספר 1. קודם כל כמובן יש לי אפשרות לחבות, להדליק, ואפשר לעשות גם סולו או מיוט. אז אני יכול לשמוע איך הסאונד שלי נשמע כשרק המנוע הראשון פועל. או לחילופין, המנוע השני. וכן הלאה. עכשיו, בהמשך יש לי פה את הכיוון, את הטיונינג שלי, באופן כללי יש פה עוד שני פקדים מעניינים שמתחלפים במידה וזה בעצם מקור הסאונד שלי הוא wavetable, ונגיע לזה עוד רגע. אז האזור הסטארט שלי הוא בעצם מעין דיליי לסאונד, זאת אומרת אני יכול להחליט שהמנוע הזה ייכנס לפעולה כמה מיליסקנדס יותר מאוחר, וסטרץ' עושה לי מעין פיץ' שיפטינג על כל המקלדת, זה גם מייצר איזה מעין אפקט מעניין. עכשיו, בהמשך יש לי כאן את הציפור הקטנה הזאת, והיא בעצם פותחת לנו איזשהו חלון עם כל אפשרויות ה-voice שלנו. כשאני יכול לעבור בין מוד של פוליפוני למונו וללגטו. לגטו הכוונה כמובן למצב שבו אני יכול להחליק לעשות גלייד מצליל לצליל, מתו לתו. עכשיו, מספר הוויסז שלי יכול לנוע, אני יכול בעצם לקבוע אותו רק כאשר אני נמצא במצב פוליפוני, כי אז בעצם אני מפעיל כמה וויסז בו זמנית. שימו לב,
שימו לב ל-CPU כשאתם משחקים עם כל הפרמטרים האלה, עם ה-voices ועם ה-unison. דברים נוספים שיש לנו כאן, יש לנו פה את הסלופ הזה, שמכניס עוד איזה מעין אלמנט של, נקרא לזה אנלוגי או אורגני, ובעצם יש לנו אקראיות מסוימת על הטיונינג, פנינג, ווליום וסטארט. עכשיו, דבר נוסף שיש לנו פה, זה אפשרות של אנלוג, שהאנלוג הזה נותן בעצם איזה מין מעבר בין מספר דגימות של אותו וויס, ככה ששוב, מקבלים איזה מין תחושה אורגנית כזאת. זאת אומרת, זה עדיין אותו וויס, אותו צליל, אותו, נקרא לזה, מנוע סאונד מקורי או דגימה, ואנחנו פשוט זזים בין כמה גרסאות של אותה דגימה. אז זה מאוד מעניין. מה עוד? נסגור פה. וככה, קודם כל, אם רוצים להחליט איזו דגימה תהיה לנו במנוע הזה, אנחנו לוחצים על הזכוכית מגדלת, ויש לנו פה את המקורות השונים. סינתסייזרים שנדגמו, אוסילטורים שנדגמו, wavetables, וכן הלאה, עוד כל מיני אפשרויות, גם noise, וכמובן מצרפים ביחד את ארבעת המנועים ומקבלים בעצם את הסאונד המלא. עכשיו, דבר אחד שכדאי לשים לב, אם בחרנו wavetable, בואו נבחר פה משהו, ואני אחזור חזרה, אז אנחנו רואים שהסטארט שלי פה, סטארט טיים, הפך לפוזישן, ויש לי פה איזה ראפ כזה, שגם משפיע על ה... בעצם על הצורת גל. עכשיו, לחיצה על שיפט בו זמנית עם סיבוב של הפוזישן יראה לנו צוגה תלת ממדית. אוקיי? זה קצת קשה כי אני לא יכול לנגן ולעשות את זה, אני צריך ללחוץ על ה... בעצם על השיפט ולשחק עם זה, או שאני מפספס משהו. עכשיו, ברגע שבוחרים wavetable ולוחצים במקום על הציפור, על הצורת גל הזאת, אנחנו מקבלים כל מיני אפשרויות מאוד מעניינות לשליטה ב-wavetable. אני לא אכנס לכל אחד מהם, אבל יש לנו פה בעצם rap mode, איזה בעצם אפשרויות שונות של קיפול הגלים שלי, צורות הגל שלי. יש לי פה את ה-unison ואת ה-slope כרגיל כמו קודם. ויש פה את ה-wavetable quality, אתם רוצים לחסוך קצת CPU, תעברו ל-Lo-Fi. וזה הרעיון פה. מה עוד יש לי? יש לי כאן פילטר, יש פה את ה-frequency, יש את ה-tether, את ה-cut-off frequency, ויש לי רזוננס, ויש לי גם אפשרות כמובן להיכנס פה פנימה ולבחור סוגים שונים של פילטרים שמבוססים על מוג או קורג. ויש לי אפשרות להכניס דרייב, יש לי גם אפשרויות נוספות פה, וכמובן לואו פאס, היי פאס, ואת הסלופ שלי, את בעצם כמה DB לאוקטבה אנחנו חותכים. אם רוצים בעצם פילטר הרבה יותר אגרסיבי, ניקח 24, פילטר קצת יותר רגוע, 12, ואני יכול להכניס גם, אופה, נחזור לפילטר, אני יכול להכניס איזשהו הייפס כללי לתוך הפילטר הזה, כדי לנקות קצת. אוקיי, חוץ מזה, יש לי כאן מעטפת, envelope, ADSR, סטנדרטית, שגם בעצם מוצמדת למנוע הזה. ואני יכול לנעול אותה גם ל-BPM שלי, גם טריפלט, גם דוט, או במילי סקנדס. עכשיו, אם אתם לא מכירים את המושגים של envelope או filters, אז
יש לי גם איזשהו קורס בסיסי בנושא סינתזה, שאני כרגע מעלה אותו ליוטיוב, אז תבדקו בערוץ שלי, תוכלו לראות בדיוק איך עובדים עם מעטפת, מאוד מעניין. אז זה האזור הזה. עוד כמה דברים שאולי קפצתי עליהם, אז יש לי אפשרות פה לנעול פרמטרים מסוימים בין המנועים האלה, וגם אפשרות רנדומיזציה של, של כל הסיפור הזה. אנחנו רואים פה של, בעצם של ה-voice שלי, של ה-voice source שלי. אוקיי. עכשיו, דברים נוספים שיש לנו כאן, אז יש את החלק התחתון. החלק התחתון יכול להתחלף בעצם בין כמה מצבים. ראינו כבר את המצב תלת ממד. אבל יש לי פה עוד שני מצבים. יש לי מצב של modulation, שנגיע לעבוד רגע, ואפקטים. עכשיו, יש לנו פה המון אפקטים, ואני יכול לקחת ובעצם להכניס אותם כאינסרט לכל אחד מהמנועים, בין 1, 2, 3 ו-4. יש לי אפשרות להכניס שני אפקטים בסנד, וגם לשים על המאסטר עצמו איזה אפקטים שאני רוצה. אז אם אני אקח את המנוע הראשון, סתם לדוגמה, בואו נשים אותו בסולו, ואני אכניס פה למשל דיליי. אז ברגע שלחצתי על הדיליי, הנה הסלוט הזה, המקום הזה כבר נתפס על ידי דיליי, ואני יכול, פה לשחק עם הדיליי, עושה פינג פונג. יפה, ואני יכול להוסיף עוד משהו, למשל דיסטורשן. יפה, נסחפתי לגמרי. ומה עוד אני יכול לעשות פה? אני יכול ללכת לסנד ולהחליט שיש לי כאן IR או ריברב, דיליי וכן הלאה בסנדים שלי. ונגיע עוד רגע איך שולטים בסנדים. ויש לי גם מאסטר כמובן. אז זה הרעיון הכללי. יש לי פה גם בס קומפרסור ופידבק קומפרסור פה. אז שימו לב, זה בעצם חלק מהקומפרסור שלי. בטייפ, אפשרויות נוספות. אני לא נכנס כרגע לכל האפקטים, אפשר לעשות באמת שיעור שלם רק על האפקטים, ומה המשמעות של כל אחד מה, בעצם, פרמטרים שלנו. יש לי פה אפקט וואווה שאני יכול להכניס. יפה, זה לא נגמר. בואו נחזור רגע ל... בואו ניקח עוד איזשהו פריסט פה. ובואו נראה מה אפשר לעשות הלאה. אז עד כאן כיסינו את נושא האפקטים, מה שחשוב רק לשים לב לגבי הסנדס. אז כשנכנסים לחלונית הזאת של הדיזיין, דבר אחד שכדאי לשים לב זה שיש לי פה עוד שלוש אפשרויות בעצם, שלושה מצבים, מצב האנג'ן, שזה המצב הנוכחי, מצב הטון, שזה עיצוב נוסף של הסאונד שלי, והמיקסר. אז במיקסר, אני יכול לראות שיש לי כאן את הריברב שלי ואת הדיליי, שהם בעצם שני הסנדים, אז אני יכול בכל מנוע לשלוח בצורה שונה אל האפקטי סנד שלי. זה הרעיון פה. יש לי פה עוד אפשרויות. מצב הטון שלי, נמצא בעצם פה באמצע, אני יכול לשחק עם הביט טאפ, רייט, נויז, להכניס קצת לו-פיי, דרייב, במקרים מסוימים, אני רואה שהדרייב שלי כרגע ממופה בעצם לאיזשהו מקרו, ולכן כשאני נוגע בו, קופצת לי פה האפשרות הזאת של הדרייב, ואני אגיע למקרוים האלה בעוד רגע. אז בגלל זה אנחנו כרגע רואים שזה כאילו לא מאופשר. אני פשוט נעול ביחד עם המאקרו. עכשיו נסגור פה.
יש לי כאן איזה סמארט איקיו כזה, שיש לי כאן בוסט ללואוז, בוסט להייז וכל מיני דברים אחרים. אז זה הרעיון פה של הטון והמיקסר. אז שוב, גם במיקסר יש לי כאן את שני הסנדים שלי. אני רואה את הריבר והדילי. יש לי אפשרות לנוע לסטריאו פה. אני יכול ממונו לסטריאו מלא. וזה לכל אחד מהמנועים בנפרד כמובן. ופנינג. אני יכול להחליט שיש לי מנוע אחד שהולך רק לימין, השני רק לשמאל. די ברור. אז זהו, זה עד כאן היה האנג'ן, הטון והמיקס שלי. ודבר, אני חושב שכמעט אחרון, זה נושא המודוליישן. אז מה זה המודוליישן שלי? המודוליישן שלי מאפשר לקחת פרמטרים קבועים מראש, ולהשפיע עליהם בצורה מסוימת לאורך הזמן. אז אני יכול, למשל, לקחת את האנבלופים שלי, יש לי פה את אנבלופ 1, 2 ו-3, ו-LFO 1, 2, 3 ו-4, יש לי פה עוד אפשרויות נוספות, כמו ה-Velocity, Key, Touch ו-Band, שאני יכול גם איתם לעבוד, אבל בואו ניקח משהו פשוט. ניקח את ה-LFO, ונחליט שה-LFO 1 הזה ישפיע על הקאט-אוף. אני יכול גם לקחת את ה-LFO הזה, ולמשל, לשחק איתו על הפנינג. עכשיו, זה ה-LFO שלי, אז אני יכול לראות שיש לי פה בלנד, ואני יכול פשוט לערבב בין שני ה-LFOים האלה, בין שתי צורות הגל. אז פה כרגע יש לי סינוס, אני יכול לעשות קליק ולמעלה, ואז יש לי כאן צורה בעצם שונה, אני ארבב ביניהם, ויש לי את הרייט שלי, את הקצב, וכן הלאה. אז זה הרעיון כאן של ה-LFO 1 הזה. אפשר אולי לשמוע את זה קצת יותר טוב אם נעשה על הפיץ'. יפה, אז אותו רעיון אני יכול ללכת גם ל-LFO 2, ושוב להחליט ש-LFO 2 דווקא ישפיע על משהו אחר. זהו, זה הרעיון. אני יכול גם לקחת אנבלופ למשל, ועם האנבלופ להשפיע על הקאט-אוף, בעצם זה אנבלופ שיוצמד לי לפילטר שלי או לפיץ', ובצורה כזאת אני יכול לבנות לי את הסאונד. אם אתם לא מתמצאים בנושא של מודוליישן ו-LFOs ו-envelopes, שוב, תגשו לערוץ שלי, אני מסביר שם בצורה די פשוטה איך משתמשים במעטפת, איך משתמשים ב-LFO כדי קצת לבנות לנו את הסאונד, וזה הרעיון הכללי. דבר אחרון, זה נושא המקרואים, אז אנחנו רואים כאן למטה את המקרואים השונים שבעצם כבר הוגדרו. בואו ניקח אולי איזשהו סאונד אחר, ובעצם ננסה לשחק גם איתו. נחזור כאן לאפקטים, אני יכול לקחת למשל את ה... בואו ניקח את המקרו הזה, אני אגש אליו, ומה שאני יכול לעשות זה פשוט למחוק כאן את ההשפעה שלו. אני פשוט מוחק אם היה לי פה עוד. למעשה, כל אחד מהמקרואים האלה יכול להשפיע על עד שמונה פרמטרים. אז יש לי את שמונת המקרואים שמשפיעים על עוד שמונה. בקיצור, אפשר להגיע להרבה מאוד אפשרויות. אז בואו נראה מה קורה. קודם כל, יש לי פה את השם, אני יכול לשנות אותו, נקרא לזה XXX, רק כדי שנזכור. הנה, אני רואה מיד שזה השתנה כאן. ומה שאני אעשה, אני פשוט תופס את הצלב הזה פה, את ה-X הזה, ואני אזרוק אותו למשל על איזשהו פרמטר שכרגע לא נמצא בתוך אחד המקרואים שלי. בואו נחשוב, בואו ניקח את זה לתוך האפקטים שלי. אני אעשה דבר כזה. אני אקח פה distortion, ואני אקח את המקרו הזה, ואני אזרוק אותו על ה-level. ואנחנו נקרא לזה distortion. יפה, אז אני רואה כאן שכתוב distortion.
עכשיו, מה יקרה כשאני מזיז את, את המאקרו הזה כאן, או דרך הכפתורים שלי בקומפליט קונטרול? אנחנו רואים נקודה קטנה שזזה, שאומרת איפה בעצם אני נמצא בתוך המאקרו הזה. יפה, עכשיו, לסיום, בואו נלך חזרה לפרפורם, ונראה את הדיסטורשן הזה, ואני אלך ל-XY מוד, וכאן אני יכול לשחק צורה כזאת. ברגע שאני אזיז את, את העיגול הזה פה באמצע, אז אנחנו רואים גם את ההשפעה. אוקיי, יפה מאוד. והאמת, חשבתי שסיימתי. יש שני דברים שעוד לא הראיתי. אז קודם כל, לא הראיתי לנו, לא עברתי על המושן, ולא הראיתי איך אנחנו בעצם בוחרים את הפריסטים. אני חושב שהפריסטים זה די ברור. לוחצים, בוחרים ומנגנים. יש פה לבבות, שזה הפייבוריטס שלי, ואז אני יכול לסנן לפי הפייבוריטס, אז זה, אני חושב שלא צריך יותר מדי להקדיש לזה זמן, והמושן. האמת שזה אחד הדברים המגניבים ביותר. אם אתם מכירים את דרמבולושן, ויש לי סרטון הדרכה עליו, אז זה מוכר לכם. מה שקורה פה זה דבר מדהים. נפעיל אותו, את המושן, ואני רואה את כל המקרואים שמוגדרים לי. ואני יכול לאורך זמן להחליט לשנות את, את הערכים של אותו, של אותו מקרו. למשל פילטר, בואו נלך לפילטר. ממש מרגישים את הפעילות הזאת, ויש לי גם אפשרות לקבוע מה האורך, אני יכול לעשות דבר כזה. ואת את הקצב. אז זה הרעיון בגדול. יש עוד אפשרויות פה, למשל אפשר לבחור איזושהי בעצם תבנית שהוגדרה מראש. זהו, הנה, היא נמצאת פה. גם לפילטר אני יכול ללחוץ פה, לבחור משהו. וכן הלאה. אני יכול גם להעתיק את בעצם את התצורה הזאת, התבנית, ולהעביר אותה למקום אחר. וגם אפשר לעשות משהו אקראי. אז זהו, נראה לי שדי כיסיתי את הכל. אני חושב שזה פשוט כלי נהדר. אני מאוד נהנה ממנו. אחד הדברים שבאמת, באמת לאחרונה הפתיע אותי לטובה, כי על פניו, הדבר הזה מאוד פשוט. אין פה בעצם המון אפשרויות. זה לא סינתסייזר סטנדרטי כמובן, אבל חד משמעית, הסאונד מלא עשיר ומפתיע לטובה. אני מציע לכם להיכנס ליוטיוב של wavealchemy ולראות קצת רקע, איך הם יצרו את הכלי הזה, מה הם עשו כדי להגיע לסאונדים השונים, מה הם דגמו, מאוד מעניין. זהו, אז אם אהבתם, כמובן תעשו את הלייק ואת הסאבסקרייב, וחפשו אותי בפייסבוק, בקבוצות השונות, וזהו, נתראה בסרטונים הבאים. תודה רבה.